When the Tomahawk nears its target, the guidance system rechecks the targeting information, compares it to readings it gets visually, and then adjusts the course if needed. The missile then slams into the target with a high-explosive 1,000-pound warhead. Norman Schwarzkopf says Allied bombing and shelling is destroying about 100 Iraqi tanks every day. And Schwarzkopf tells the Los Angeles Times the Iraqi army is on the verge of collapse. Helicopters have joined A-10 tank killers and are conducting joint missions against Iraqi artillery, tanks, and troops sometimes far across the border. An assault by the team 50 miles inside Iraq destroyed 3 tanks, 2 artillery pieces, and a multiple rocket launcher. Another mission closer to the border resulted in the surrender of 52 Iraqi soldiers. They came out with their hands high in the air, waving white handkerchiefs and flags. They got on their knees and started like they were praying to their God. The Allies prepared for what many believe is the imminent start of a ground assault against Iraqi forces. At the same time, the Soviet peace plan aimed at ending the war before a land campaign can begin ran into strong resistance. As far as I'm concerned, there are no negotiations. The goals have been set out. There will be no concessions. Not going to give. It falls well short of what would be required. On that, the night sky lit up only hours after Iraqi Foreign Minister Tariq Aziz arrived home to report on his Moscow mission. We asked correspondent Bill Blakemore if there's a link between the extremely heavy bombardment and the peace initiative. I guess there were about 3 basic theories. One, that it was a way for the Americans and Allies to say no to that peace initiative. Another theory was that it was a matter of getting in some last licks, as it were, before a possible peace initiative took effect, or possibly to try to hurry it up, to say it better happen because we're serious. דיפלומטים או שליחים עיראקים אחרים בחו"ל לצד האופוזיציה לסדאם. זה אולי מצביע על משהו. יש סיכוי טוב אם כן שעד לסוף שבוע זה נדע האם השיגו הדיפלומטים הסובייטיים את הטנקיסטים האמריקניים או להפך. אין התקדמות רבה בחיסול המשגרים של הטילים במערב עיראק. האמריקנים ממשיכים בדיכוי הפעילות מהאוויר במערב עיראק, אבל נכון לערב, לפי הערכה בישראל, חוסלו רק 6 או 7 משגרים ניידים. לעומת זאת, חוסלו מרכיבים אחרים של מערכת שיגור הטילים. At about 9 p.m., one Scud was fired from western Iraq into Israel. U.S. F-15s were overhead, nearly on top of the launch site. It was reported when the Scud was launched. They saw the missile come up through the cloud cover. As you recall, it was heavy weather out there. They came up through the cloud cover, but the weather hampered really target identification for them, allowing them to strike with any accuracy. Later in the evening, B-52s attacked that same Scud site, and large secondary explosions were recorded. האמריקני, אבל הערב יש סימנים ברורים להתערערות רוח הלחימה. היום אפשר לומר, אולי לראשונה, שהרכבת של המתקפה הקרקעית יוצאת כבר מהתחנה. המודד לתחושה זו לא רק הפעילות האמריקנית, אלא התנהגות הכוח העיראקי. היום מסרו עצמם 500 חיילי חיל רגלים עיראקים לידי האמריקנים. מגע קרקעי גדול ראשון, והתגובה היא התמוטטות. הטנקים כבר נמצאים בקו הגבול, כולל כל הכוח הלוגיסטי הנלווה עליהם. גם הדיוויזיות המוטסות שאמורות לבצע איגוף אנכי כדי להגיע לעורף הכוח העיראקי, סיימו את ההכנות. בישראל מעריכים כי ארצות הברית מבקשת להגיע למצב של קיטור ושבירה של לפחות חלק מהכוח העיראקי. ואז לא תתנגד ליוזמה מדינית ולנסיגה. אבל קודם יש לבצע מהלך מכריע על הקרקע. סדאם חוסיין אומר, אם תידחה תשובתו של טארק עזיז במוסקבה הלילה, תחשף המזימה המערבית, שאינם רוצים רק את כווית, אלא גם מבקשים להשפיל את עיראק, להרוס את עמה ואת תרבותה. של סדאם חוסיין, וכאמור זה היה נאום מוקלט ששודר ברדיו בגדד ולא נאום ששודר בשידור ישיר. ואימי אהוד יערי, אתה שמעת את הנאום הזה, ובכן מהי עמדתו של סדאם חוסיין כלפי יוזמה מדינית, יוזמות מדיניות? כן, אנחנו שמענו את הנאום גם בערבית. מה שסדאם בעצם אומר, הוא אומר, אם אני נדחק לפינה ואתם רוצים את ראשי ואני נלחם על חיי, אזי אני מוכן להשיב מלחמה. שערה, בבקשה, קרב יבשתי. אל תאיימו עליי, לא תקבלו ממני ויתור נוסף, הוא אומר לאמריקנים, בכך שתאיימו עליי בקרב היבשתי. אני לא פוחד, אתם עדיין אינכם יודעים מה
הם לא כוחה של עיראק. האם זוהי דחייה? הקצין במוצב שיהאב בוכה בפני כנראה מפקדו במוצב 38 שמש, ממש בוכה. ההחלטה הזו הוא התערבות האמריקנית לחסימת התקשורת הצבאית העיראקית. קשר עיראקי מנסה להעביר מסר ואיננו מצליח. מצבו של הצבא העיראקי קשה, כשליש מן השריון שלו לרבות המשמר הרפובליקאי כבר הושמד. הנה הערכה שהשמיעו המתדרכים האמריקניים בוושינגטון לפני פחות משעתיים. Respect to Saddam Hussein himself, it has never been a stated objective of U.S. policy in this regard to replace it or to seek his ouster. We wouldn't lose any sleep over a coup in Baghdad. The dwarfed Britain's other artillery action of recent days. Every single gun the British have here, 72 in all, rolled towards the border, preparing to fire across this sandbank at Iraqi positions. Behind the guns, the rocket launchers were also in action. "144 rockets were fired by the British, streaking towards Iraqi artillery and mortar positions. The firepower we witnessed this afternoon was 4 times that of the guns used at the Battle of El Alamein." וכמובן, ערב טוב לכם, אנחנו שוב בתוכנית מוקש. לפני שבוע וחצי נפרדנו משגריר עיראק בישראל, מר בסם עזיז, שנסע להתייעצויות בבגדד, והנה אנחנו שמחים לארח אותו כאן שוב באולפן. ערב טוב לך, מר עזיז. ערב טוב לכם, רבותיי העיתונות, וערב טוב גם לאסתי ולכל הצופות. אסתי הייתה חובשת שלי שעשתה את העבודה הנהדרת הזאת, ועוד כמה עבודות נוספות. מר גלעם אמיתי נמצא כאן באולפן. זכות השאלה הראשונה. תודה רבה לך, מר טיל. מר עזיז, בפעם האחרונה אמרת שכנראה לא תשוב מבגדד, והנה אתה כאן שוב לשמחתנו איתנו. כיצד זה קורה? תראה, אדוני, ובכן, אני לפי כל מה שהדיווחים של האמריקאים ברחבי העולם, חשבתי שבאמת בגדד נמחקה מהמפה. כן. ובכן, לצערי, בגדד לא נמחקה מהמפה, מה שנמחק זה רק דגם של בגדד, שסדאם עשה מכל מיני עיתונים וקרטונים וחתכות נייר ספר שהיה לו ודבק מגע. זה מעצב כרגע, נכון לרגע זה. כלומר, בגדד עומדת. עומדת על תילה, כמו שאומרים. תילה. שחק מילים קטן שרציתי להביא פה. תודה. אתה היית בבונקר של סדאם, נכון? מה קורה שם? מה שלום סדאם אישית? תראה, הבונקר של סדאם באמת במצב קטסטרופלי. יש שם איזו משפחה של סדאם שהגיעה מרמת גן והתנחלה לו בתוך הבונקר, 13 נפשות, עושים לו בלגן בבית, לחלוך בשטיחים, כלים במטבח, קסטות וידאו זרוקות, יש לו אפילו כמה ילדים שהשתלטו לו על הג'קוזי, עושים לו בלונים וכל מיני דברים. מה יש לנשיא של מדינה כל כך עשירה וחזקה כמו עיראק, אם אין לו את הג'קוזי הקטן שלו, בשביל מה לו לספוג את כל הביקורת הבינלאומית הגדולה עליו, אם אין לו את הפינה הקטנה שהוא יכול לשים את האצבעות של הרגליים על הזרם של הג'קוזי, אתה מבין? כן, אבל אתה מתייחס לביקורת הבינלאומית, אבל למעשה סדאם חוסיין מתעלם מן הביקורת הזאת, אז מה זה משנה? חס וחלילה, שלא יהיה לכם ספק, סדאם שהוא אדם רגיש ביותר, אדם שנפגע מכל דבר שאומרים עליו. הבן אדם הזה לא אוהב שאומרים עליו דברים לא יפים, זה כואב לו בבוטם ובזערת, איך אומרים באנגלית. הבן אדם קרא איזה כתבה באיזה עיתון, באיזה מדינה נידחת, לא זוכר, אנגליה, אמריקה, גרמניה, משהו. כתבו עליו שהוא פסיכופת. איזה מין ביקורת זאת? מה... כותבים על המעשים של הבן אדם, כותבים על התרומה שלו, מה הוא עושה בשביל העולם, אבל להיכנס בו אישית, להיטפל אל ההתנהגות הספציפית שלו, האישית עם עצמו, מה הטעם בזה? מה יצא לכם אתם התקשורת מזה? כן, אולי נושא שקשור ולא קשור, האם תוכל לספר לנו, האם סדאם מקבל תרופות הרגעה? ללא ספק שום, מה פתאום? חס וחלילה הוא לא מקבל, הוא לוקח בעצמו את התרופות שלו, הוא לא צריך טובות מאף אחד, הוא לוקח את הווליום שלו ואת הקסנקס שלו
ואת התרופות השונות, את האספירין ואת הכ-300 שהוא אוהב מדי פעם לעשות בבוקר. יש את התרופה הזאת של הריח לא טוב מהפה, הוא אוהב עם כ-300 לעשות ככה, וגם קרבוסילן הוא מאוד אוהב, זה נגד גזים, זה נהדר בשבילו. בסך הכל אפשר לומר שסדאם נמצא באיזשהו מצב של מין סוטול כזה, אבל בסך הכל כללית, כמו שאומרים אצלכם, מצבו טוב, והוא מתבדח עם רופאיו. כן, נעבור לתחום אחר. האם מורגש מחסור במצרכים חיוניים בבגדד? תראה, חלב עמיד, רגל קרושה, עוף בגריל, חומוס עם צנובר, עם טחינה קצת, עם שמן זית מסביב, ככה בצלחת, עם פיתה, זה אין. כן. פה השיר סיום שאנחנו כל פעם מדברים על זה. הפעם אם אפשר הייתי מבקש לשמוע את הוורסיה של הילדים הצורחים. אין שום בעיה. יש ילדים צורחים וסדאם פשוט מאוד דלוק על זה. ברגעים הקשים הוא אוהב לשמוע את הוורסיה הזאת. הוא מאוד היה רוצה לשמוע את זה, למרות שהסיכויים שלו לשמוע את זה בתוכנית היום, הוא לא יחיה. הוא לא יחיה. אין סיכוי שהוא יחיה, אבל נגיד שהוא יחיה, כן, אין סיכוי. עכשיו, דרך אגב, הקטע הזה שאני אומר שאם הוא יחיה והוא לא יחיה, שמעתי שמאוד אהוב בגלי מסר אצלכם בהודעות שאני מקשיב כל יום. אז נעשה עוד קצת מזה בשביל החבר'ה שאוהבים את זה. אז בוא נאמר, יחיה, לא יחיה. נגיד שהוא יחיה. בשביל, נגיד, לא ספורט, נגיד, בשביל סבבה. תחביבים שלנו, כן? הוא יחיה? לא. אבל נגיד. תודה רבה לך, מר עזיז. אז נגיד שהוא יחיה. רגע, בוא נסחוב את זה עוד כמה שניות. נגיד שהוא יחיה, כן? כן. לא יחיה. אבל אם כן, מה יש אם הוא ישמע את השיר הזה עם הילדים הצורחים בסוף? כן. כי הרי סך הכל כמה זמן נותר לו לחיות, גם הסיכויים שהוא ישמע את זה הם קטנים. מלכוד. העיראקים והסובייטים משכו את השטיח מתחת לרגליהם, והם נמצאים בפני דילמה קשה. אם יקבלו את ההצעה הסובייטית, יישאר סדאם חוסיין בשלטון, צבא עיראק אינו מובס, עיראק ממשיכה להוות איום על אזור המפרץ ועל המזרח התיכון כולו, והחמור מכל, ברית המועצות חוזרת בכוח גדול לזירה הפוליטית במזרח התיכון. יצא הנשיא ג'ורג' בוש אל המצלמות והמיקרופונים בגן הורדים של הבית הלבן, ושלח שדר חד משמעי הן לנשיא גורבצ'וב והן לסדאם חוסיין, על עיראק לסגת מכווית עד מחר בצהריים, ללא תנאים מוקדמים. לפנינו הודעתו של ג'ורג' בוש כלשונה. In view of the Soviet initiative, which very frankly we appreciate, we want to set forth this morning the specific criteria that will ensure Saddam Hussein complies with the United Nations mandate. Within the last 24 hours alone, we have heard a defiant, uncompromising address by Saddam Hussein, followed less than 10 hours later by a statement in Moscow that on the face of it appears more reasonable. I say on the face of it because the statement promised unconditional Iraqi withdrawal from Kuwait only to set forth a number of conditions. And needless to say, any conditions would be unacceptable to the international coalition and would not be in compliance with the United Nations Security Council Resolution 660's demand for immediate and unconditional withdrawal.